הנך פלא, הנך יחיד ומיוחד, הנך פלא. נולדתי ב-24/5/1953 בירושלים לאילן וליוחנן ורדי. גרנו בבית הכרם בשיכון של אנגלו-סקסים. הייתי הבן הראשון בשיכון. אבי, שהיה מהנדס במשרד השיכון, תכנן ובנה את הבית בו גרנו. אמי, אילנה ורדי, עסקה בריפוי בעיסוק. הייתה החלוצה הראשונה שהביאה תחום זה מארצות הברית לארץ. אני הבן האמצעי הסנדוויץ', יונה אחותי הבכורה ונעמה האחות הקטנה. מגיל קטן הייתי עצמאי מאוד. מאחר ששני הוריי עבדו, הייתי צועד קוממיות לגן, לבד, והדרך כלל לא הייתה קצרה. ואז החלה סגת בית הספר, אשר הותירה בי את רישומה עד עצם היום הזה. טרגדיה של טעויות, כשהטעות המרכזית היא בית הספר, מבחינתי כמובן. בכיתה א' נמשכתי לדת. הייתי הולך כשידי על הראש, כי עדיין לא הרהבתי עוז לחבוש כיפה. המורה צחקה עליי. באמצע כיתה ב' ביקשתי מהוריי שיעבירו אותי לבית ספר דתי, לבית ספר נווה ציון. חוויה בלתי נשכחת ומפוקפקת למדי. בבית הספר המסוים נהגו להשאיר כיתה. לא שנה, לא שנתיים, לא 3, כי עם 4. לכן בכיתה ב' היו עמי ילדים בני 12. הייתה אלימות רבה. המורים היכו את הילדים הגדולים. אותי לא, כי הייתי נפלא וטוב. הרומן שלי עם הדת הסתיים לאחר שהתוודעתי למקרה קשה בירושלים, בו נערף ראשו של דוד פלומבו הפסל, שעשה את השערים לכנסת, כשנהג על אופנועו ונפגע משרשרת שבת שהוצבה מטעם משרד הדתות. בכיתה ו' חזרתי לחיק החילוניות, לבית הספר הרגיל, יפה נוף. הנוף היה יפה, אך המהות, עם המהות לא כל כך הסתדרתי. בחופש הגדול נהגתי לקרוא את כל החומר שילמד בשנה הבאה. אוטודידקט מה שאומרים. שיעור גיאוגרפיה. המורה, אמא של חבר טוב שלי. היה חבר טוב שלי. מקריאה חומר מהספר. קמתי ואמרתי לה, אילנה, אנחנו יודעים לקרוא היטב. אל תספרי מה שכתוב בספר. את יכולה לספר משהו חדש? היא נעלבה עד עמקי נשמתה וזרקה אותי בבושת פנים מכל השיעורים שלה. את הנחמה הייתי מוצא בשיעורי המלאכה אצל מורה יפהפייה שהתייחסה אליי בעדינות וברוך. עשיתי מלאכות בנחושת ונגרות, סרגתי ותפרתי. תחומים בהם התנסיתי אצל אמי במחלקת הריפוי בעיסוק. הוריי המודאגים החליטו שבבית הספר קל לי מדי, והעבירו אותי לתיכון לידה. בית ספר אליטיסטי, עם בחינות כניסה שרק מצטיינים התקבלו. התקבלתי בטעות מבחינתם, למרות שהצטיינתי במתמטיקה ובפיזיקה. ניסיתי להתאקלם עד שנתקלתי במורה הרומניה מרקוס. היא הייתה מפחידה נורא. מאחר והוכחתי בקיאות, קראה לי ללוח. פתרתי התרגיל בשנייה. מרקוס אמרה לי, פנחס, אתה טיפוס שלילי. שאלתי בתמיהה, למה המורה?
שמת המינוס לפני הפלוס. ובכך נעצה את המסמר האחרון בביטחון העצמי שלי. התגייסתי לצבא, לצנחנים. התחלתי קורס קצינים, אך נפצעתי, אושפזתי וויתרתי על קצונה ודרגות. סיימתי את הצבא בשריון. במילואים, 15 שנה אחר כך, סירבתי לשרת בשטחים בגלל אידיאולוגיה, וישבתי תקופה בכלא. בתום הצבא עברתי ייעוץ מקצועי. התלבטתי אם ללמוד פיזיקה ומתמטיקה, או ללכת לקיבוץ. במכון קבעו חד משמעית כי פיזיקה ומתמטיקה זה אני. אך בחרתי בכפר חרוב. במקום שאליו אני הולך. מקום שעיצב את דמותי, ואני הייתי חלק ממעצבי דמותו. השאירו שביל, אותם ימים היו מלאי להט. הרבה אנשים צעירים וויכוחים אין סופיים. ריב ניטש על הלינה המשפחתית. ויכוח שבעטיו עזבו אנשים רבים. אני לעומת זאת התחברתי לרוחניות שבי. עשיתי מדיטציות, דייתי בהררית, ריחפתי, ונדמה לי שסחפתי כמה חברים בדרך. כשנחתתי על הקרקע היו לי משימות לבצע. ב-76 נבחרתי למרכז משק. ב-77 עשיתי הסבה מקצועית, הפכתי לנויניק. ב-83 למדתי ארכיטקטורה בטכניון כ3 שנים. ב-86 כשהייתי מזכיר קיבוץ, השתתפתי בתכנון הבריכה וחדר האוכל על הנוף. ב-1978 הוקם מפעל ארי. ב-90 נכנסתי לעבוד בו. המפעל שלנו. מצאתי את מקומי הן בעבודה והן מהבחינה האישית. ואז הכרתי את ענת, בעזרתה של חברתנו המשותפת נאוה לשפירא. ב5 במרץ 93 ניסינו, וב-29 בדצמבר 93, לאחר הריון מפרך, ילדנו בשעה טובה את נועה ועומרי, תאומינו המופלאים. שגדלו לתפארת. I know she turned, and I know she told her that she loved you. באותה שנה שנולדו ילדינו ובאותה נשימה, נולד דבר מה נוסף, בית הספר הדמוקרטי כנף. I believe the children are our future. Teach them הייתי חלק מצוות נלהב שפעל ימים כלילות ליצור חינוך אחר חדש, שונה בתכלית מזו שהייתה מנת חלקי. חוויה מתקנת. טוב, פיני הוא ממייסדי בית הספר הדמוקרטי כנף, ואני חושב שבלעדיו בית הספר הזה היה נראה אחרת לגמרי. הוא היה האידיאולוג, אפשר להגיד, של הבית ספר. די מהר, עוד לפני שאנחנו בכלל הבנו מה זה אידיאולוגיה ומה זה חינוך ומה זה דמוקרטיה, אז הוא קרא את כל הספרים וידע את כל המילים, וחוץ מזה כל הנוי הזה הנפלא שיש לנו בבית ספר. הפרפקציוניזם שלו גרם לזה שלא הרבה ילדים עזרו לו, אבל הוא גם לא רצה, הוא אמר, אם מישהו באמת ירצה, הוא יבוא, אני עובד, וכל היום היה בא ועובד פה לבד וגוזם, מכסח. עכשיו זה כבר נראה הרבה יותר גרוע ממה שזה היה, אבל זה לא בגלל פיני, זה בגללנו. כיום אני עובד פול טיים ג'וב בארי, ומקדם לרוב את השיווק באסיה. לצורך כך חשבתי שיהיה נכון לגבש את הסוכנים שלנו מרחבי סין. בארץ, כשעובדים לאורכה ולרוחבה, אומרים מדן ועד אילת. כשפיני עובד, אומרים סין, יפן, הודו, אינדונזיה, מלזיה, סינגפור, תאילנד, פיליפיני, וייטנאם וסרי לנקה.
רכבות, מוניות, כרכרות, ולפעמים את הנהר צריך לחצות כדי להגיע לפגישות. ואלה מתקיימות בכל שעות היום. יש להכין הרצאות וסמינרים, ושוב הרצאות ושוב סמינרים. עסקאות נרקמות בכל הארצות, סביב שולחנות ארוכים ומאכלים משונים. ויש חברה להקים, חברת ארי בסין. ובארץ מכינים את התשתית והמוצרים. ויקי! כן, אמרתי לה, זה המקום שלי. זה המקום שלי. פיני, אני יודעת, אבל אני מה זה עסוקה עכשיו? זה ממש לא... תביא, פיני, אל תעשה לי בלגן, תעשה לי טובה. פיני, תעשה לי טובה. יש לנו פרויקט, קיבלת עכשיו, צריך לקרוא את זה עד... הנה, תראה. כבר עכשיו לילה בסין, עוד מעט. ואנחנו פה מדברים. צריך לעשות את זה עכשיו. אבל הנה הכל דחוף אצלך. לא. אתה מה עזוב את יוסי, עזוב את אריה, את עושה מה שאני אומר, תקשיב. עכשיו צריך לקרוא את 500 עמודים, הם רוצים D0 23 עם צ'ופצ'יק, עם וייטון ועם דריינינג שוואלף, והם רוצים גם שהמוצר יודע לעשות, ואין ברירה, חייבים לעשות את זה עכשיו. אני רוצה הכל כתוב באימייל, פיני, אני לא יכולה לעבוד ככה. אני לא יכולה לעבוד ככה. אתה צריך... פיני, תרגע, רגע. פיני, תעשה לי טובה, תרגע כבר. אני כבר הולך לניתוח. שנייה. כביסה נערמת. שלום פיני, מה שלומך? מכבסה בכפר חרוף סגורה? בוא, אני מראה לך איפה שמים כביסה צבעוני. בלי גיהוץ, אחד יום. עם גיהוץ, אחד שבוע תחת אבן. ייבוש על הגג חינם. שם היום, במחר, לוקח מה שלך. אם לא מוכן, לוקח של מישהו אחר. לא משנה, הכל טוב. חולצה גדול, מחיר כפול, יותר עבודה. 5 אנשים לשפשף שרוול. מזוודות עמוסות באחוריים של מוניות. פיני, כמה חכות לך? עוד מעט מטוס הולך שמיים. לא נורא, לא מביא לכולם מה רוצים. אין מקום בבגז'. תשאיר משהו למחר כך. תמיד אומר, עוד משהו. אני מונית קטן. אתה צריך מזמין משאית. ניהו. ובארץ מזוודות נפתחות ונסגרות, וצריך למלא את כל המשאלות. אבל לא, זה אני נלבש ביום הולדת, לא עכשיו, אני קטן. ולפעמים אני בסך הכל רוצה להיות בבית, לחבק את האישה והילדים, לשבת מול הטלוויזיה כמו שכולם עושים, לצפות במשחקי הליגה, ולדעת שהעולם האמיתי הקיים הוא זה שתמיד מחכה לי כאן. פיני. אח שלי אהוב. עם השלום
היי פיני, מזל טוב. Parande, te callo. Pero cumpla feliz. מזל טוב לפיני החמוד ליום הולדת ה-60, איזה צעיר אתה. טוב, פיני הוא איש מיוחד במינו. אתה גם אח גם ריאלי. אתה בן אדם מיוחד. אתה איש מעניין, אתה איש שכיף לדבר איתו. הוא תמיד מעדיף שחקן על המגרש ולא פרשן ביציאה. בולדוזר. הוא פשוט תותח. יותר גדול מ-D9. אתה הבן אדם שהכי מתאים לשוק הזה. ואיך שאנשים מסתכלים עליך כמו אבא, בן אדם שמלווה, בן אדם שאפשר לסמוך עליו. כשהגעתי למפעל לא ידעתי מה זה מחשב, לא ידעתי מה זה אקסל, וורד, כלום, אתה באמת עזרת לי המון, אתה לא יודע כמה עזרת לי. כיף גדול איתו, ואף פעם לא משעמם. טוב שיש אותך. מעניין אותך. אתה עושה בחירות מעניינות. אחת הטובות שבהם זה ענת. לגמרי לא שגרתי. במסגרת התוכנית הנועזת שהייתה פה למיגור הרווקים. פיני אהובנו, אנחנו מתגעגעים לחום שלך, לחיבוק הענק שלך, ואנחנו שמחים שאתה שומר איתנו על הקשר הזה של להיות יושב ראש אספה, ושאנחנו נפגשים לעתים קרובות, והמון מזל טוב. מזל טוב ממעמקי הבצק. מזל טוב. 60 שנה לא מספיק, יש לך עוד הרבה דברים והרבה זמן והרבה רעיונות לעשות דברים חדשים, אז קדימה, תזרום עם זה תמשיך להיות שמח, אופטימי, איש מאמין ואוהב אנשים. הרבה אתגרים והרבה אהבה. אהבה ושמחה, ושלא תעיז להשתנות, רק מבחוץ אולי קצת, אם אתה רוצה. אני ממש אוהבת אותך, אז שיהיה לך המון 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 מזל טוב, ותמשיך להיות ככה, כי אתה איש מדהים. מי בעד פיני שירים את ידו? 오빤 강남스타일 강남스타일 낮에는 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자